ים, ואני אבלה איתכם את הבוקר כאן ובהרצאה בהושעיה, אחר כך בשטיפת הרצפות. מאז שהצבא הרומי פלש לגליל בשנת 67 לספירה, לא נראה המון רב כזה בבקעת בית נטופה. יהודים. אז, לא חשוב, יהודים היו אז במצב אחר. אבל מבחינת מספר האנשים. החקלאים בשדה פה, עיניהם היו פקוחות לרווחה, כשהם ראו את כל המכוניות שמה, ולא הבינו במה העניינים פה. אז אנחנו כאן כדי לראות בעינינו קצת את נפלאות שיחין, ולפני כן הערת הזרה בטאבו. אנחנו ציבור גדול, חלקנו, בלי לנקוב בשמות בכלל, כן, קצת רחפה כאלה, מסתכלים באוויר וחפשים את העבר, יש לנו טלפונים ומצלמות, אנחנו אחרי גשם, השוליים של החפירה מאוד פריחים. אני מבקש לא לעמוד בשולי החפירה, לא ללכת על הקירות בשום פנים ואופן, כדי שאף אחד לא ייפגע פה. זה שמישהו שובר רגל זה לא נורא, וזה שהקיר נופל אחרי 2000 שנה זה ממש חבל. אוקיי? אז אנא קחו את זה לתשומת לבכם. המיקום שלנו ברור, אני אחזור על זה שוב בהרצאה, בצילום אוויר, אנחנו על גבעות שיורדות מהגבעות של ציפורי, שהם שלוחי השלוחות של רכס הרי נצרת, ואנחנו בגבעה האחרונה לפני בקעת בית נטופה. בקטע הזה בקעת בית נטופה היא מאוד רחבה, כי היא מתחברת עם בקעת בית רימון. בגלל שרכס הטורען הוא מאוד קצר, יחסית לרכסים האחרים של הגליל, אז שתי הבקעות מתחברות כאן לבקעה מאוד גדולה ורחבה. שטח חקלאי באמת באיכות מאוד מאוד גבוהה. גם כל השלוחות שחודרות כאן אל בין הגבעות, אדמה עמוקה וטובה. ציפורי, בירת הגליל, הרי לפניכם, הבניין של המגדל השמירה הצלבני, בית הספר הערבי של הכפר שישב עליו, ומבנה המודרני, רואים אותו למי שעומד בצד שקרוב אליי, ומי שלא, אז הזית מסתיר לו. ציפור היא עיר גדולה, פוליס גדולה וחשובה ועשירה ומגוונת, ויש בה יהודים ונוצרים ושומרונים, ועובדי אלילים בתקופה הרומית. ומסביבה יש מספר לא קטן של כפרים יהודים שחיים כאן לפחות מהמאה השנייה לפני הספירה. במשפט אחד, רק נגיד, כיבוש הגליל על ידי החשמונאים אי שם בסביבות 110 לפני הספירה, זה השלבים שבהם המלכי בית חשמונאים מגיעים אל הגליל בשלב כזה או בשני שלבים או בשלושה שלבים. בכל אופן, בתחילת המאה הראשונה לפני הספירה, הגליל הוא יישוב יהודי. בשנת 67 לספירה, אומר יוסף בן מתתיהו, שיש בגליל 204 יישובים יהודים, בשטח שהוא אחראי, לא, בכל הגליל, גליל וגולן, 204 יישובים, זה יותר מה שיש היום, זה לא אומר שיותר אנשים, אבל יותר מספר יישובים, חלקם קטנים, חלקם בינוניים, חלקם גדולים, ושיחין זה יישוב שנזכר לראשונה, כאחד מוזכר יחד עם ציפורי, כאחד משני היישובים הראשונים שמופיעים בהיסטוריה אחרי ימי בית ראשון, יישובים יהודים. זה מופיע אצל יוסף בן מתתיהו, כשהוא אומר שתלמי מלך קפריסין, שפולש לארץ במסגרת מלחמתו כנגד אמא שלו קליאופטרה, נלחם בינאי, באלכסנדר ינאי, וכן, מאה ראשונה לפני הספירה, וכובש, צער וכובש, את אסוכיס, זה השם היווני של שיחין, מקובל היום על כל החוקרים, כובש את אסוכיס ביום השבת, רק מזה אפשר להבין שמדובר ביישוב יהודי, כי אחרת אין טעם להזכיר את זה, מה זה חושב באיזה יום כבשו את היישוב, ומשם ניסה לכבוש גם את ציפורי, הטווח הוא כמובן make sense בקשר שביניהם, לא הצליח והולך חזרה. אז זה הפעם הראשונה שנזכרים יישובים יהודים בגליל בהיסטוריה, אחרי ימי המקרא, אחרי תקופת המקרא. באיזה זמן זה המסע מלחמה הזה? זה שנות ה-80, אם אני זוכר טוב, שנות ה-80 של המאה הראשונה לפני הספירה.
אז זה האזכור הראשון של שיחין, ואחר כך היא נזכרת, אחר כך היא נזכרת גם אצל, כמובן, במשנה ובתלמוד, הרבה מאוד פעמים, אני אביא כמה דוגמאות בהרצאה. מוטי, כן. שלחו לך רמקול. שלחו לי רמקול, אני מקווה שיש גם בטריות. בדקנו, בדקתם. העיר את כל השכונה. 1, 2, 3, נהדר. צריך להדליק. צריך להדליק את זה, אוקיי. אבל הם שמעו אותי כולם גם לי, זה לא? בימינו כל הארכיאולוגיה, זה היה לספור עד 3. זה רק כפוי. מאחור לא שמעו, הנה, אנחנו נעשה את זה יותר טוב. עכשיו זה לתוך האוזן שלך. אוקיי, יפה. זה עובד? אוקיי, אז שכין נזכרת במקורות היהודיים, בייחוד כישוב שמייצר כלי חרס. אנחנו נראה את זה במצגת. במשך שנים ניסו חוקרים להציע מקומות לזיהויה של שכין, והזיהוי הכי מקובל היה תל חנתון, שנמצא כרגע צפונית מאיתנו, מעבר למאגר אשכול. למרות שלא היו חרסים שהתאימו לזה מאוד, אבל אצל גיאוגרפים היסטוריים, בייחוד שהם גיאוגרפים או שהם היסטוריונים, החרסים לא משנים הרבה. אבל אצלנו, הארכיאולוגים, אנחנו לא זורקים סתם שמות אם אין חרסים מתאימים מאותה תקופה. אז הזיהוי היה קצת באוויר, היו עוד כמה הצעות לכל מיני מקומות אחרים, אבל זה היה הזיהוי הכי מקובל, עד שבשנות ה-80, ג'ים סטרנג', שהוא היה אחד מהארכיאולוגים שחפרו בציפורי, במשלחת המשותפת. הוא מאוניברסיטת סאוט פלורידה, יחד עם אריק מיירס מאוניברסיטת דוק, ואהוד נצר מאוניברסיטה העברית. הייתה משלחת משותפת שעבדה בציפורי הרבה שנים, ואחר כך התפצלה לשלוש משלחות שונות. הוא החליט לצאת קצת מהחפירה עצמה ולרצות סקר על הגבעות שמסביב לציפורי. והם התחילו לכיוון הזה, וכשהם הגיעו לגבעה הזאת שאין לה שם, בהיסטוריה של האזור הזה, ומצאו בורות מים ואבנים מסוטטות והרבה מאוד חרסים, וכאשר הסתכלו טוב טוב על החרסים שמספו, הם ראו שיש שם הרבה פסולת ייצור של כלי חרס, של מה שקורה בכדרות, תראו את זה בשקופיות כמובן, זה שבזמן שעושים את הכלים או בייחוד שצורפים אותם, חלק מהכלים, כמו שקוראים לזה בעברית תנכית יפה, משתקמקים ומתקלקלים, מתעוותים בזמן השריפה, לפני השריפה, וכשהקדר מוציא את, את החומר החוצה, הוא בגלי כלי כזה, הוא זורק אותו הצידה, הוא לא שם אותו למחזור, או איזה מסעית ואוספת את זה לאתר דודאים. זורקים את זה החוצה, ולכן לנו כארכיאולוגים יש סימן שדה טוב במקום שבו יש יותר משני שברים שהם וויסטרס, שהם פסולת ייצור, אפשר להגיד שהיה שם מתקן לייצור כלי חרס. אז מיד עלתה הצעה שמדובר בשכין, הקרבה לציפורי. אני לא זוכר אם שמתי במצגת, אבל גם אם כן, אז תשמעו את זה עוד פעם. יש תיאור תלמודי על השריפה שפרצה בשבת בשכין בחצרו של בן סימאי. ומי רואה את השריפה הזאת? חייל רומי שעומד בתצפית על הגג של המצודה. כן? בדיוק כמו שאנחנו יודעים כרגע ורואים את ציפורי. הוא רואה שעולה אש מחצרו של בן סימאי, זאת אומרת, הוא אומר לאנשים, יש אש, הם מסתכלים ורואים שזה מהחצר, זאת אומרת, המרחק הוא כזה שאפשר לדעת באיזה חצר זה. ויש שאלה אם הולכים לחבט את זה בשבת או לא הולכים לחבט את זה בשבת, ובגש, הכל טוב. זה כמובן המרחק והעובדה שיש כאן פסולת ייצור, גרמו לסטרנג' להציע שזאת שכין. מה שהם עשו, הם הלכו ובדקו ביחד עם דוד עדן בייביץ מאוניברסיטת בר אילן, את הרכב החרס בשיטות כימיקליות ופיזיקליות, והגיעו למסקנה שזה עשוי מהאדמה של הביקעה פה למטה. ובכך למעשה באה לפתרונה חידת שכין, ומקובל על כולם שזה שכין. לפני 8 שנים חזר הבן של ג'ים, ג'יימס סטרנג', שעבד איתו הרבה שנים בציפורי, ורצה לפתח את המחלקה שבה הוא מלמד באוניברסיטת סמפורד, אלבמה, שאין שם ארכיאולוגיה, אבל הוא מלמד במחלקה לדתות והיסטוריה, שזה אנתרופולוגיה, שזה בדרך כלל מקומות שבהם הארכיאולוגיה נכנסת, והחליט לעשות כאן סקר ארכיאולוגי מחודש. כן? היום יש לנו GPS, אפשר למקם כל חרס בכל נקודה, והם עשו סקר מחודש, אני הגעתי לפה לעזור להם, ראיתי למה אני מכיר בשטח למטה, כל מיני דברים, והיה נחמד מאוד, הם היו כאן
כן, קצת אחרי חורף. הסביעה פה, כמו שאתם יודעים, יש פה, אתם רואים שיש פה פרות בשטח, יש פה הסביעה טובה, היא עולה גבוה, ואני חזרתי לכאן ממש ממש בשלהי דקייטה, כשהפרות גמרו לאכול את כל העשבים שהיו כאן, ובאתי לכאן עם איזה חבר בעניין אחר לגמרי, לא, ארכיאולוגיה לעניין אחר לגמרי, ארכיאולוגיה, אבל עם שאלות אחרות, אבל תוך כדי אנחנו הולכים פה מתחת לאלון הגדול הזה שנמצא מימין שלי, אני רואה שהפרות אכלו את כל השיחים שהיו שם, ויש שם פריט אדריכי לי בסיס גדול של עמוד, ואני מחפש עוד קצת על הטרס הזאת, ואני מוצא עוד כל מיני חלקים ארכיטקטונים, והיום זה נורא פשוט, אתה מצלם את זה בטלפון, לוחץ על שלושה כפתורים, וזה בארצות הברית, ככה, חצי דקה, ואני שואל אותו, ג'יימס, ראיתם את זה בסקר? הוא אומר לי, לא, אמרתי לו, טוב, אז מצאנו את בית הכנסת של שיחין, כי פריטים אדריכלים כאלה, שוב תראו את זה במצגת, נרחיב על זה קצת, פריטים אדריכלים כאלה אומרים מבנה ציבור, וביישוב יהודי, כאשר מדובר על יישוב יהודי שידוע לנו מהמקורות, מרב הסיכויים שיהיה להם שרידי בית הכנסת. אחרי שבוע הוא בא לכאן, והחלטנו שיוצאים לחפור, אוניברסיטת סמפורד ומכללת כנרת, המכון, יש צרצרים. ומכון כנרת לארכיאולוגיה גלילית, יצאנו לפה לחפירה, עשינו שש עונות בינתיים, חודש בשנה, שש עונות, זה שישה חודשים. זה ברצף של שנה או שלקחתם הפסקה? לא, אתם לקחת הפסקה בגילי, זה... כל שנה שאתה לא פה, אתה מתקרב לקצך. מתקרב להיות מוצג. אז אנחנו מתכוננים לעונה הבאה. הקצב כאן הוא קצב איטי מאוד, החפירה הזאת משמשת כבית ספר לארכיאולוגיה עבור התלמידים של זה, הם חופרים לאט, מודדים לאט, אז הקצב כאן הוא לא קצב של רשות עתיקות, שש עונות חפירה ברשות עתיקות, כל הגבעה כבר הייתה חפורה, אבל כאן הקצב הוא יותר איטי, לכן זה מעט, אבל התוצאות שלנו הן תוצאות מאוד מרשימות, שחלקן מאוד ברור, תוכלו לראות כמובן במצגת, מי שישאר. אני רוצה להראות לכם מה יש פה, אבל אני לא רואה כלום, רואה אנשים. אז מה שנעשה, אתם תעמדו פה, כמו שאומרים בבדיחה, אתם תשארו פה, אני אלך קיבינימט, אני אקח את זה איתי, ואני אעמוד מולכם. רגע. אתה מחובר לזה? המכשיר הזה מאוד קשור אליך, אני רואה. אני אקח אותי איתך. תעמדו פה, אני אלך רגע להסביר לכם קצת, תנו לי מקום לעבור, לא לקירות, לא הולכתי לקירות. רק סיפור מעברו של ארכיאולוג, שכל פעם שזה קורה לי אני נזכר בו. תתלה על הכתף. דרכתי פעם במדריכים של חברה להגנת הטבע ביודפת, ו... עושים את זה ככה מולם. דרכתי פעם קבוצת מדריכים של החברה להגנת הטבע ביודפת, ולפני שעלינו אמרתי להם, חבר'ה, תיזהרו, לא לעמוד על השוליים, לא ללכת על הקירות. ואחרי שגמרתי להסביר את זה, קצתי לתוך הבור חפירה ושברתי את הרגל. אני הייתי הפצוע האחרון של יודפת. טוב, אז אתם יכולים לראות שהממצאים מתגלים קרוב מאוד לפני השטח. זה מצב ההשתמרות של האתר, ומכיוון שהוא גם מטע זיתים מלפני 48, וסביר להניח שעוד הרבה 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 שנים קודם אנשים חרשו כאן, אז האתר נפגע, האבנים סוכלו מכאן. האבנים בוודאי נלקחו מכאן לציפורי, כן, יש לך פה חלקת אדמה, אתה מעמיס את אבני הבנייה על עגלה, מביא אותם לציפורי, מוכר אותם למי שבונה בית, ולכן מה ששרד זה בדרך כלל יסודות של הבתים, מעט מאוד עם רצפות, ועל חלק מהאבנים, שוב, אני לא אביא אתכם אבן אבן לראות, אבל כשתעברו, תסתכלו מדי פעם שראות את סימני המחרשות, שעברו וחרצו את האבנים העליונות ביותר. אז מצב ההשתמרות פה הוא לא טוב, אבל לנו כארכיאולוגים אנחנו לא הולכים לפתח פה אתר ביקורים, כן? זה לא ציפור עם רצפות הפסיפס שלה, אנחנו עושים כאן עבודת מחקר ארכיאולוגית, ולכן מה שמעניין אותנו זה כמובן השכבות השונות, מה יש מתחת למעט הרצפות, מתי נבנו הקירות, מה יש בתוך הבורות העמוקים וכדומה. אנחנו חושפים את המבנים שאפשר לראות בשטח, בכל מקרה מה שיש כאן הם מבנים פרטיים, חוץ מיסודותיו של בית הכנסת, שנמצא, יסודות נמצאים שם מאחורה, לא נוכל
לעמוד מסביב ולראות את זה, כי אנחנו קהל גדול מדי. השרידים הם מאוד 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 דלים. זאת אומרת, צריך מישהו עם הרבה ביטחון עצמי כמוני להגיד שזה בית הכנסת, ואנשים מלאי אמונה כמוכם להאמין לי שזה בית כנסת. אבל ברגע שיש פה את שני המרכיבים האלה, אז אנחנו יודעים שיש פה בית כנסת. לא השתכנעת? לא, שאלה. מי שאתה לא השתכנעת, אנחנו זורקים אותך בו, כן. גם של התנור ששרפו בו את ה... רגע, את לוקחת לי את כל הפואנטה כבר עכשיו. אני מחכה לזה כבר הרבה זמן. למה, את קרמיקאית? כן. יודעת, זה תמיד שאלות של קרמיקאיות. אז באמת שרידים דלים, ממש חלק קטע קטן של קיר, שהיה משולב בו גם מפתן, כאשר נצא החוצה, ואתם תלכו בזהירות, תסתכלו איפה אתם דורכים בדיוק, נצא מכאן כמו שבאנו ותסתכלו שמאלה, תראו שיש שם מפתן מאוד גדול, בנוי משתי אבנים ענקיות, והם שתיהן אבני גיר קשה. בו בזמן שמה שאתם רואים כאן מסביב, כל הבנייה היא בנארי, אותה שכבת קרטון קשה היושבת על הקרטון הרך. ואין ספק שמישהו השקיע כאן מאמץ מאוד גדול והביא לכאן אבנים הגליל של הגיר הקשה, ועשה מכאן מפתן, כי מפתן שנכנסים אליו הרבה מאוד אנשים והוא עשוי מנארי, נשחק מאוד מהר. יש כאן בהחלט רמז לכך שיש כאן מבנה ציבורי ושנכנסו אליו הרבה אנשים. יש כאן פריטים אדריכליים, ששוב נראה אותם יותר במצגת. יש כאן עמוד לב, כמה חלקים של עמוד לב, שהוא מאוד מאפיין את בתי הכנסת של הגליל בתקופה הרומית והביזנטית. זה לא שעמודי לב יש רק בבתי כנסת, אבל כאשר אני נמצא באזור של יישוב יהודי, בתוך יישוב מהתקופה הרומית, ויש לי עדויות כאלה ואחרות שהוא יהודי, כמו שתכף נדבר תכף, סביר להניח שזה בית הכנסת. זה המקסימום שאנחנו יכולים להגיד. זה חשוב בין השאר מכיוון שהוספנו עוד בית כנסת לרשימת בתי הכנסת בגליל, לא שאנחנו חושבים שהיה פה כפר יהודי שלא היה לו בית כנסת. סביר מאוד להניח שכל כפר שנמצא כאן, בכל מרחבי הגליל, ושהוא מהתקופה הרומית, בגליל התחתון, במרחב שבא בין טבעון לטבריה, בגליל העליון המזרחי, כל כפר שהיה כאן בתקופה הרומית הביזנטית היה לבית כנסת. גם אם לא מצאנו אותו. זה רק עניין של זמן. עמוד לב, מה... עמוד לב זה עמוד פינה של שתי שורות עמודים, וזה אומר שהיו במבנה שלושה, לפחות, שלושה או ארבעה טורי עמודים, וזה דבר שנמצא... בעיקר, לא נגיד באופן סיסטמטי, אבל בעיקר בבתי כנסת, למרות שהתגלו כמה גם במקומות אחרים. אבל אם אני אמצא באזור יהודי, ואם מצאתי כאן, למשל, מקוואות, כלי אבן, מטבעות חשמונאים, שלושה סימנים מאוד ברורים לכך שמדובר ביישוב יהודי, אז אני מניח שעמוד הלב הזה שייך לבית כנסת. זאת הדרך שבה הארכיאולוגיה עובדת. אז תראו, אנחנו במדעי הרוח. שכמו שאני תמיד אומר, נוהג לומר, ואולי כבר שמעת את זה במקומות אחרים גם כן, אחד הדברים הטובים בארכיאולוגיה, בכלל במדעי הרוח, זה שאם אני טועה, אף אחד לא מת. זאת אומרת, נגיד שזה לא בית כנסת, זה בעוד שנה כותב מישהו שמוטי אבי עמוד טמבל, וזה כנסייה. אף אחד לא מת. זה לא כמו, נגיד, הרופא שלי, שאם הוא טועה, מישהו יכול למות. אז אנחנו נמצאים במקום טוב. כל השאר הם מבנים פרטיים, שאין לי הרבה מה להגיד עליהם. זאת אומרת, חיו כאן אנשים, היו להם בתים שנבנו בצורה נאה, זה לא בתים מפוארים. חתיכות הפרסקו, הטיח הצבוע היחידיות שמצאנו באים מבית הכנסת. אבל התברר שכאשר עברו כאן משלב בנייה אחד לשלב בנייה שני, בשלב הראשון יש פה חציבות בסלע. בשלב השני החליטו לבנות על זה בתים. ואז כדי ליישר את השטח הביאו לכאן הרבה מאוד אדמה, או מעט מאוד אדמה והרבה מאוד חרסים. הביאו לכאן חרסים שנזרקו מבית יוצר. זאת אומרת, אני מניח, מצפון לנו, על המדרון של הגבעה, יש כבשנים, לא חפרנו בינתיים עוד אף אחד מהם, כבשנים לצריפת כלי חרס. אלה מתקנים בדרך כלל בקוטר של 5 מטר, תראו תמונות אחר כך. וכאשר, כמו שאמרתי, יוצאים כלים פגומים, ובכל שריפה יוצאים כמה כלים פגומים, זורקים אותם החוצה, כך מצטברת ערימה גדולה של חרסים ליד בית היוצר. כאשר רצו ליישר פה את פני השטח, פשוט הביאו מריצות עם חומר כזה, ושפכו אותם פנים על פני השטח, רישרו את השטח ובנו את הבתים שאתם רואים כאן למעלה. מתחת למפלסי הרצפות מצאנו שכבות של חרסים, שברי כלים חדשים,
לפי הצליל שלהם, אתה שומע שעוד אף פעם לא השתמשו בהם. עכשיו, כאשר קנקן בגובה של 40 סנטימטר, השפה שלו מתעקמת, הידית שלו התעקמה, ואי אפשר להשתמש בו, זורקים את כל הקנקן. כאשר הוא אף החוצה ונופל על הרצפה, נהיים ממנו 100 חרסים. אוקיי? 98 מהחרסים האלה, אני לא יודע שהם פסולת ייצור. רק השפה שהתעקמה, בגלל זה זרקו אותו. אז אנחנו מוצאים פה כמובן הרבה מאוד חרסים שלא פגומים, אבל גם כאלה שפגומים, ולכן ברור לנו שמדובר בפסולת ייצור. וזה מאפשר לנו לעשות משהו שרק התחלנו אותו ממש עכשיו, וזה להכין קורפוס, להכין רשימת מצאי של הכלים שמצאנו, טיפוסי הכלים שמצאנו בשיחין. זה כמובן מאוד חשוב, גם בהמשך לעבודה שעשו כאן סטרנג' ובייביץ, שניסו להראות איזה כלים מהחפירות של ציפורי הם מתוצרת שיחין. אנחנו יכולים להגיד שחלק הכלים שהם הציעו הם אכן מייצור שיחין, אבל יש עוד כלים, בין השאר כלים שעוד אף אחד לא ראה אף פעם. כלים שלא התגלו בחפירות. מה שמאוד מאפיין, בית יוצר, הקדר יושב בבית חושב איך אני אעשה כלי שאף אחד עוד לא עשה, ואני אעשה, איך קוראים לזה, סטארט-אפ. אני אעשה סטארט-אפ של כלים שאף אחד עוד לא עשה, אני אמכור מזה המוני המונים, יהיה לי הרבה כסף. ואז הוא עושה איזה כלי מוזר, עושה ממנו סט כזה, ולוקח אותו לשוק בציפורי, ואף אחד לא קנה אותו. Okay? אז כל מה שהוא כבר הכין בבית, עוד 100 כלים כאלה, בכלל לא יצא לשוק, הוא פשוט משליך אותם, או חלק שיצאו פגומים בתנור. וכך יש לנו כלים שאף פעם לא ראינו בחפירות ארכיאולוגיות. אנחנו רוצים להוציא את זה כמובן לאור. שזה, עסקנו בזה חלק גדול מהעונות שעבדנו פה, אבל כבר מההתחלה, במהלך החפירה עצמה והמיון מצאנו שברים של נרות שמן, שוב אני לא אזכיר את זה, לא אסביר מה זה כאן, מי שלא מכיר נראה את זה במצגת, שזה דבר שמתגלה אכן בכל חפירה ארכיאולוגית, בכל יישוב, אבל הייתה לנו תחושה שיש כאן יותר מדי. בעונה הראשונה, על פני השטח, מצא אחד הסטודנטים אבן שנראתה מאוד מאותרת, אני רק מניסיון של ארכיאולוג, זה לא בא מחוכמה, זה לא פיזיקה גרעינית. ראיתי שמדובר בתבנית לנרות, ליצירת נרות, היה מאוד מרשים, אמרנו, אוקיי, כפר בית יוצר, יש גם איזה מישהו שעושה נרות כנראה, יש גם שתי תבניות שהתגלו בציפורי. ובנה השנייה התגלו עוד שתיים, ובנה השלישית התגלו עוד שלוש, היום יש לנו כמות התבניות הנרות הגדולה ביותר שידוע בארץ. יש לנו למעלה מ-30 תבניות לנרות שמן, עשויות כולן מאבן, אנחנו נרחיב על זה בהרצאה כמובן, וזה אומר לנו ששיחין, אנשי שיחין, יצרני שיחין, התמחו בין השאר בייצור נרות, גם על זה יש ציטוט בתלמוד, אלא שהוא תמיד יוחס לציפורי. כן, על מישהו שנשלח לקנות נרות בשיחין, ו... איכשהו תמיד, זאת אומרת, גם בעקבות העבודה של בייביץ' שהציע בגלל התבנית שהתגלתה בציפורי, הוא הציע שקנקנים וסירי בישול יוצרו בכפר, אבל נרות יוצרו בעיר. רק שנייה, ואז... ציפורי זה מותג. ציפורי זה מותג. אבל בסופו של דבר התברר שיצרו כאן גם קנקנים, גם סירי בישול, גם פקים, גם פקיות, כל סט הכלים שאתם רוצים. וגם והתמחות בנרות שמן, שאנחנו נרחיב קצת, אבל לפני אנחנו נמצאים, כן, החלק ההוא, הריבוע הוא שם שמכוסה בבד, בעונה האחרונה, מצאנו לראשונה, בעונה האחרונה מצאנו לראשונה, זה יפה, כבשן, כבשן קטן מאוד, 60 סנטימטר קוטרו, איך אנחנו יודעים שזה כבשן? כי זה עגול, מה? זה בצילום ששלחתם לסיור? אני לא שלחתי, אז אני לא יודע. אני שלחתי את המקווה ששם לכיוון דרום, ופה את הכלי כאן. אתה עומד לא טוב, בוא תעבור לך יותר טוב. זה... אחרי זה תגיד, תראה פה משהו רגיע. אין ביטוח, באתי לזה, שכחנו להגיד. וואה. אז הכבשן, איך אנחנו יודעים שזה כבשן? הוא עגול, ויש במרכזו עמוד קטן. מה שהחזיק את הרצפה, תראו בשחזור במצגת, את הרצפה שעליה עמדו הכלים שנצרפו, למטה אש וחום, למעלה כלים, ככה צורפים כלי חרס, ובתוך הכבשן הזה מצאנו שני נרות שלמים.
גם הנרות הם מטיפוסים מאוד מעניינים, שנרחיב עליהם קצת יותר בהרצאה. הם שונים הדרומים. אנחנו נראה את זה בהרצאה, זה אנשים שלא מכירים ולא יודעים, אז אין טעם להגיד שמות, הם יראו ואני אגיד את השמות, אז נוכל להיות דקדקניים יותר. יש לנו מפה אוסף גדול של נרות, יש לנו מפה כ-2,000 שברי נרות, לא חושב שיש חפירה בארץ, שיש בהיקף כזה, כן? קטן, שיש בה 2,000 שברי נרות, אני מניח שבחפירות ירושלים יש הרבה יותר, אבל מדובר על מאות דונמים שכבר נחפרו, אנחנו פה בפחות מדונם חפירה, יש כאן 2,000 שברי נרות, זה באמת כמות בלתי רגילה שמעידה על כך שיהיו פה יצרני נרות רבים לאורך תקופה ארוכה. למה דווקא פה? למה דווקא ספרים ולאו דווקא בדיזינגוף? זה בדיוק אותה שאלה. למה דווקא פה? נוח מאוד והגיוני להקים מפעל ייצור קרמיקה קרוב לחומר הגלם. חומר הגלם נמצא פה למטה. אנשים בעת העתיקה זיהו בעצמם איזה אדמה היא מספיק טובה לעשות ממנה טין, ומצאו שכאן למטה יש אזור שבו אתה יכול לחפור, להגיע לאיזו שכבת אדמה שהמרכיבים שלה, שהגרגירים שלה דקים ועדינים, ואתה אחר כך מנפה את זה ומציף את זה בתוך מים ומקבל טין מאוד טוב, מה שנקרא בעברית חומר, כן? כחומר ביד היוצר, לא חימר, כמו שהגננות אומרות, אלא חומר. וזאת הסיבה שהכפר הזה התפתח כאן. אין הסבר אחר. עכשיו, כבשנים היו כנראה יצרנים, קצת דרים, היו כנראה כמעט בכל כפר. כמעט בכל כפר. אנחנו גם מכירים, הולך ומתרבה מספר כבשני היוצר שמתגלים בפירות, אבל כמה מהאתרים זכו לפרוספריטי יותר מאחרים, כנראה בגלל שם טוב, חומר טוב, ייצור טוב, שכלולים שהקדרים עשו בטיל עצמו ובשריפה. כך הם שני טיפוסי הכלים שנראה בשוב בהרצאה, כלי כפר חנניה וכלי שיחין. אבל כמעט בכל כפר אחרי שאנחנו חופרים, יש עוד כבשני יוצר שגם הם ייצרו, גם לכפר ואולי גם למכירה, וברחוב הקדרים בשוק של ציפורי הציעו למכירה, כפר חנניה ושיחין וכפר קנה ויודפת ואחרים הציעו למכירה, ומה שהלך יותר טוב זה מי שהיה לו שם יותר טוב, או מי שעשה מחר זה פחות כסף. כמו, לא השתנה שום דבר. כמה אנשים להערכתך גרו פה? זה של הקשה, אנחנו לא מכירים את גודלו של הכפר, כי אנחנו חופרים רק בקצה העליון שלו, בטופ שלו, אבל הכפר מסתרע במדרון המזרחי. לכל היותר אני מוכן להמר על משהו כמו בין 500 ל-800. כפר בסדר גודל בינוני. איך האלה נשמרים היום? מה? איך החרסים האלה היום נשמרים? הם נשמרים במחסנים של החפירה. אין מקום אחר לשים אותם. אבל אם הציבור רוצה לראות אותם. אם הציבור רוצה לראות אותם, הוא מבקש מצגת מהמרצה. ומראים לו, כשנגמור את החפירה ונעבד בעין, נקווה שלא באלף, את הממצאים, אז אנחנו נציע למוזיאון ישראל לעשות ויטרינה עם הנרות המופלאים של שיחין. בדרך כלל התשובה היא לא, אין לנו מקום, זה לא מעניין אותנו, כפר קטן בגליל, לא ממש מעניין, הכט כבר מלא. אז אנחנו מקימים באושיה, זה עכשיו בדיוק התחיל, מקימים בניין, או מוציאים משם בניין אחד וממלאים אותו בחרסים מ... טוב שיש פה כמה אנשים מאושיה היום, כי הם בדרך כלל לא באים לבקר אותנו. מה לגבי חומה, מבצע? לא, אנחנו פה חבר'ה, חומות. תביא בכיס, נמכור. וואלה. זה דרומי, זה לא מקרה. זהירות, זהירות, לא ליפול בגלל טלפון. שאלה על חומה. שאלה על חומה, כן. חומה והגנה. קודם כל, הגנה זה העובדה שאנשים בונים את הכפר שלהם על גבעה. זה הגנה. בניגוד למדינת ישראל היום, שהיא מדינה קטנה מוקפת אויבים, שכל היום אנחנו נאלצים לחשוב על הגנה, אז בעולם העתיק זה לא היה ממש ככה. כן, אנשים לא פתחו את העיתון בבוקר לבדוק מה מצב הביטחון. ולכן כשיישוב התיישב הוא לא הקיף את עצמו בחומה. מה מוקף בחומה? מוקף בחומה מבני שלטון, מבני צבא. אוקיי? ואנחנו יודעים ש
ליהודים, אבל לא רק. לא היה צבאות משלהם. אז השלטונות הם אלה שבונים חומות בדרך כלל. אם נסתכל על התקופה הרומית בארץ ישראל, תחת האימפריה הרומית, האימפריה הרומית בכלל לא הסכימה שהנייטיבס יבנו חומות. כשנייטיבס בונים חומות, שנייה. כשהנייטיבס בונים חומות, זה אומר שהם רוצים למרוד. לכן לא בונים חומות. יש איסור כזה או אחר. איסור כזה או אחר שלא מאפשר לבנות חומות. כאשר פורצות מרידות, ובארץ ישראל היהודים מרדו פעמיים בתוך 100 שנה, אז כמובן מתחיל סיפור אחר. עצם העובדה שאתה בונה חומות אומר שאתה מורד. עכשיו לשכין אין לנו מידע שהיא הייתה מבוצרת בחומה, היא לא מופיעה ברשימת הביצורים של סבן מתתיהו, ולכן אני מניח שהיא אחד מאותם מתוך ה-204 ערים וכפרים, 204 ערים וכפרים, 19 בוצרו על ידי סבן מתתיהו. נשארו הרבה שלא בוצרו, אני מניח ששכין הוא אחד מהם. מערכות מסתור, אני מניח שיש, כד לא מצאנו, על הגבעה ממול. יש ינון שבתיאל מציין כמה מערכות מסתור, לא ביקרתי בהם, אני לא חבר של הקרציות, אז אם הוא ביקר אז אני מניח שיש. מערכות מסתור, רק במשפט אחד, אני יודע שאני מיד מתחבר לכולם לבר כוכבה, במערכות המסתור הוכחנו כבר די מזמן, שמערכות המסתור התחילו במרד הראשון, והתפתחו מאוד במרד השני, כלומר מישהו אמר, תשמעו חבר'ה, זה די עבד במרד הראשונה, במרד הראשון, בואו לקראת המרד השני, נעשה לנו גם כן מערכות מסתור. אבל אין לנו הרבה הוכחות לכך. חברות חברים, אני נורא מבקש, לא להרוס את הקירות. שאלה? לגבי חומה שלא הייתה פה, אולי בגלל שזה היה בשליטה של אגריפס השני, שהוא היה ביחסים טובים מאוד עם רומא, אז לא יצא חומה. לא צריך כל כך הרבה. זה מדעי הרוח. לא, זה בסדר. אין רוח עכשיו, רק שנייה. תיאור החומות זה תיאור, זה מה שנתתי, זה מה שאנחנו יודעים. שאלה על הבית כנסת. זה נראה שהכניסה היא ממזרח, אני חושב, על זה דיברנו. ממש מדרום. תשים מצפן. נראה זה לא מספיק. פתח טלפון, שים מצפן. נסתכל, לדעתי זה ממש ממש דרום מזרח, כן? הנה, השמש היא באה משם בכלל. כן. מה התוכניות הארכיאולוגיות לשנים הבאות כאן? לחפור עוד קצת, התוכנית שלי שאני מציע לג'יימס כבר כמה זמן, זה לרדת אל המסדרון המזרחי, לגלות עוד קצת בתים. ולהיכנס קצת יותר לתאריכים של היישוב הזה, כי על פי הממצא בשטח החפירה הזה שהוא מצומצם והוא רק בראש הגבעה, אין כאן יישוב אחרי המאה השנייה לספירה. שכין סיימה את חייה אי שם בסוף המאה השנייה לספירה, אי אפשר להגיד כרגע מתי בדיוק, אין לנו מספיק נתונים. אם זה נכון, אז בית הכנסת הזה הוא בית כנסת מהמאה השנייה לספירה, סוף ראשונה השנייה לספירה, שזה מרכיב מאוד חשוב בהבנת בתי הכנסת העתיקים, זה לא נושא ההרצאה שלנו היום, לכן אני לא אכנס לזה. מתחת לסף של בית הכנסת יש שני בורות שבהם מצאנו ממצאים מהמאה הראשונה לספירה, זאת אומרת שבית הכנסת זה נבנה אחרי זה, מתישהו בסוף המאה הראשונה, תחילת המאה השנייה, ונעזב, כמו שנראה לנו כרגע, במאה השנייה. אבל צריך לחפור בשאר חלק התקופה במזרח ולראות האם יש שם המשך לתקופה ביזנטית. אין כאן חרסים בתקופה ביזנטית. המקווה היחיד שמצאנו כאן המקווה היחיד שמצאנו בחפירות שלנו נמצא בערך 150 מטר מאיתנו דרומה, והוא נמצא במעבר בין הכפר לבית הקברות. נעשה 10:30, מתי אנחנו צריכים לצאת מפה כדי להיות שם איפה הוא? עמית. מתי אנחנו צריכים לצאת מפה כדי להיות שם בזמן, כדי לסיים בזמן? לפי התוכנית, 10:30 אתה צריך לסיים לדבר. מה אתה אומר? סיימתי. יש עוד 6 דקות. 6 דקות, שאלות, כן. אתה אומר שההתחלה של היישוב הזה הוא במאה העונה לפני הספירה? כן, כן. כי יכול להיות מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם שכבה שנייה ויש מבנים למבנים. יש פה שתי שכבות. יש פה שתי שכבות, אבל אף אחת מהן היא לא מהמאה לפני הספירה. הם כולן ראשונה שנייה לספירה. זה מה שיש כרגע. אחרי המרד הגדול. זה אחרי המרד הגדול. אז המרד הגדול, זאת אומרת, הרומאים לא הרסו את המקום. הרומאים לא הרסו שום דבר בגליל חוץ מיודפת. ויודפת, אוקיי. וגם לה. וגם לה. גם מגדל שהיה עליה קרב קטן לא המשיך את חיי האדמה הרביעית. ציפורי,
טבריה, כל הכפרים האחרים שאתם מכירים, כולל אלה שבוצרו, המשיכו את חייהם. הרומאים לא הרסו את הגליל, לא היה להם אינטרס להרוס את הגליל, היה להם אינטרס לדכא את המרד. יש לזה שיטה מאוד בדוקה. כל יישוב שמורד, הורסים אותו. כל יישוב שנכנע, הורסים לו את החומות, תופסים דרושים לחקירה, מטלטלים אותם קצת, וכל היישוב נשאר בחיים. זו עובדה היסטורית. האם שיח, המילה העברית שיח, יש לה משמעות ארכיאולוגית, ולמה דווקא פה זה נקרא כפר שיחים? אני אין לי, אני עוד כמה שנים אני אפגוש את החבר'ה, אני אשאל אותם. בינתיים, מה שיש לי זה שיחין בעברית, זה בורות, כן? ונשארה לנו מילה עברית שוחות, לכל מי ששכב בשוחות. ואני מניח שכאשר המתיישבים הראשונים הגיעו לכאן, והסיפורים מסביב הם שיש כאן בסלע הרבה מאוד בורות ומערות שאפשר להשתמש בהם, אז יכול להיות שה... פאציס, המופע של הגבעה הזאת לעומת שאר גבעות הקרטון והנארי, היה בו יותר מערות מאשר באחרות, שזאת הייתה הסיבה לבוא להתיישב כאן, וקראו לכפר בשם שיחין. זאת האופציה היחידה שאני יכול להבין. מערות טבעיות. כן, כן. אין טעם לקרוא למקום שיחין במערות שאתה חצבת אותם. מה מקור המעט? בעבר אמרת שהיה פה את המפעל? המפעל, לא מפעל. בתי היוצר והכיבושים שלהם, אני מעריך, היו על ה... מדרון הצפוני. הערכה. מה מקור המים שאתה חושב שיכול? גשם, גשם. רק גשם? רק גשם. כל, מרבית היישובים בגליל חיו רק ממי גשם, כפי שאתם יודעים, יש פה הרבה. 600 מילימטר גשם ממוצע היום. אז היה 634. זה מספיק כדי למלא את כל בורות המים שתחצוב. כל בורות המים שתחצוב. מוטי, יש עוד דוגמה ליישובים שנבנו אחרי המרד הגדול בגליל? הוא לא נבנה אחרי המרד הגדול. הוא היה... מאה ראשונה לפני. השלבים שאנחנו מכירים פה כרגע הם שלבים של הבנייה. בית הכנסת הוא אחרי המרד. בית הכנסת הוא אחרי המרד, כן. איזה מקומות נהרסו הרומאים? יודפת וגמלה, זה מה שאנחנו יודעים. גם הארכיאולוגיה וגם יוסף בן מתתיהו. אוקיי, תרדו בזהירות למכוניות, כן? לא עושות גלישים. תראו. זה גליש, יגלף אל הישבן, בסדר? תלכו, תלכו. אני אגיד. את בית הכנסת חייבים לראות. אין מה לראות, אני לא יכול להעמיד אתכם שם, כי זה מסוכן. אבל לראות חומה. חומה אין, קיר. קיר. אז כל מי שהולך כאן במרכז, בדרך שבה אנחנו באנו בלי ליפול, יסתכל שמאלה, ויראה את הקירות ואת המפתן של בית הכנסת. המפתן יושב כאן בפנים. אתה תראה אותו, לא תפספס. המפתן, השפה, אתם תראו אותו כמו צבע שיש. הרעה לכיוון המבנה. תראו אותו בזהות למכוניות. בית הכנסת? כן. החל מהמאה השלישית... לא, לא, התכוונתי כיוון... כיוון, איזה כיוון? כיוון צפון דרום. אני אומר, החל מהמאה השלישית, הפתחים מכוונים לכיוון דרום. בית רימון הימין... אבל החל מהמאה השלישית זה ברור. זה מהשנייה, אז אנחנו עוד לא כל כך יודעים. מישהו מהיישוב פה כבר התקשר... יודפת? דרך הפלאפון שהוא יצטרך עכשיו. אחרי הרצמון, צפון המדרום. בכיכר הגדולה. תקחו, תראו את בית הכנסת. העולם הרב תחליטו מתחת לבית הכנסת. ומיד ימינה, זאת אומרת מצד שמאל של הבית הכנסת, מצד מזרח של הבית הכנסת יש שם חנייה. להחליף נעליים. אולי להגיד לאנשים להוריד נעליים כשנכנסים. תחלוץ. תחלוץ נעליים. חבר'ה, בזהירות שאתם הולכים מסביב. רציתי לשאול לגבי שכבות, יש שכבות חורבן כמו שמתואר? לא, עכשיו הוא משהו שאלה קטנה. כן, שאלה קטנה. יש שם אבן שנראית כאילו מטויחת, כאילו שזה מחזור שני שלה, שמתנגשת עם הקיר הזה. דתי, תראה, נראה רגע. אני זוכר אותה. גיגול שני שלה. כן, בהחלט יכול להיות, זה לא היחידה, יש פה הרבה שהם בשימוש משני. כן. בהחלט. ודבר שני, נתבקשתי למצוא לך דרשת שלום. מי? אשתי. ינדש. לאורה בסני. באמת? כן. למצוא לדש חזרה, מה שלמה? חרה. הנחתי, אבל יש למצוא לדש. היא אינטרשת נפוצה. כן, אני יודע לה, אני יודע. 20 שנים. היא מנוטרלת לגמרי כבר. טוב, אבל דש למצוא לה. נמחק האר דיסק. אבל היא זכה אותי. כן. עבדת שאני יוצא לסטיור ולחתך. יפה. שאלה, כן. זה ידיות של הקנקנים שיוצרו בשיחין. מוטי, אני הייתי פה בסיור הקודם. גם זה. וזה רק שקוף של הקנקן. בסיור הקודם שלך. המזכרת אפשר, כן. על הבורות האלה בתור בית...
אבל לא בית היוצר, אלא אשפת היוצר. מה החלקה הזאת? רק שנייה. שם יש את ה... על... תה... זה בית הכנסת, זה הכניסה של בית הכנסת, זה הסף. כן, צמדנו אותם. כן, נכון. א', לקבל כיווני מצפן, אני מסכים, זה לפי דעתי יותר מזרח מאשר דרום. כן, כן, אני נזכרתי, אני פשוט בלבלתי עם יודפת. תזכיר לנו דברים, אחד מהם לא מפה? שניהם לא מפה. שניהם לא מפה? זה גיר קשה. לא, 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 הם נמצאו בחפירה. פה, פה, אחד פה, אחד פה. אה, כי מישהו אמר לי כאילו שאחד הובא ממקום אחר. לא, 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 מה פתאום. עכשיו רגע, מה הציר בית הכנסת? אתה יכול להראות לנו את הציר שלו? סביר להניח שאם הפתח הגדול הזה שלו פה, אז הציר שלו הוא צפון מערב דרום מזרח. מה, כיוון התפילה? לא כיוון התפילה. לא כיוון התפילה. ציר המבנה. ציר המבנה. אורך. זה המבנה הקדומי. ציר המבנה, האורך שלו. מבנה אורך? כן. אמרת שלושה ארבעה תורי עמודים? לא, אני לא אמרתי שלושה. לא, לא. אמרתי שיש לו כנראה שלושה תורי עמודים, כי יש כאן עמודי לב, אתה רואה? כן, אחד. אם יש אחד, כבר פינה אחת יש. אני לא מכיר מבנה שיש לו רק תור עמודים זוויתי אחד. לא קשור באתרו או לא באתרו, אבל הוא שייך למבנה. מאיזה כיוון, לאיזה כיוון? איך המבנה הרע? הציר הלך צפון מערב דרום מזרח. זה מה שאנחנו מניחים, אין לנו קירות ברורים, אבל יש לנו פתח מאוד מונומנטלי. תמיד אפשר להגיד שהמבנה הזה היה קצת חריג, מכיוון שהוא סוף ראשונה, תחילה שנייה, שהמבנים עוד לא ממש... המתודה עוד לא ממש ברורה, אז יכול להיות שיש לו קצת כיוונים אחרים. אני מודה שאני לא הבנתי את הציר ואת כיוון התפילה. אתה לא יודע להגיד. כשאתה אומר ציר, הכוונה ציר האורך של המבנה, זה מבנה אורך? כן. חייב להיות מבנה אורך, לא חייב. מה הציר? תצביר. זה ציר האורך שלו? כן. זאת אומרת, זה מבנה רוחב, התפללו... אני לא חושב שהתפללו פה. אם זה בית כנסת במאה הראשונה, לא מתפללים בו. עדיין לא, המצדה לא התפללו? עוד אי שלא. לא מצדה ולא... לא? לא תפילה בציבור, תפילה תמיד הייתה. אבל אמרת שזה אחרי החורבן נבנה. כן, אבל גם אחרי החורבן עוד לא היו בתי כנסת מאורגנים כאלה, כי גם אחרי החורבן אנשים חיכו 70 שנה שייבנה השלישי. לכן בתי הכנסת לא שינו את תפקידם עדיין. הכל מתחיל אחרי מרד בר כוכבא, וגם כן לא יום אחר כך. בסוף המאה השנייה מתגבשים בתי הכנסת המונומנטליים שאנחנו מכירים בגליל, מתגבש הכיוון, מתגבש את התפילה ומתגבש מקומו של ארון הקודש. עד המאה השנייה, עד סוף המאה השנייה, אין דבר כזה שנקרא ארון קודש. גם מתנס. כן? במשנה אין מונח כזה. איפה נמצאים הספרים? בתיבה. בתיבה מעץ. בתיבה, נכון. איפה המקווה, אתה יכול להגיד לי? בשביל, דרום. בשביל, שביל האופניים. על שביל האופניים. אתה מקווה? מקווה, אני... משמאל. סליחה, לאיזה כיוון הוא קונה המפתן הזה? דרום מזרח. זאת אומרת, כאילו לכיוון ירושלים? לא, דרום מזרח, לא ירושלים. אין משמעות לכיוון ירושלים בשלבים האלה של בתי הכנסת. יאללה, חבר'ה, הלכנו כי אנחנו צריכים לעמוד בלוז.